נילי, עוד פעם שמת את הבושם שאימא שלך קנתה לך מטורקיה. באמת אני שם בושם, שושנה. נכון, יש פה ריח מסריח. כן, כן, באמת, יש פה סירחון. מה זה? שלך. כל הבית מסריח, לא מונה לצלם. לא, לא, אימא, חכי, לא, כל נפש. לא. תפנה פה את כל הצ'יפה. מה, אברום, אתה שוב פעם נושר, יש לי שערה במרק. שושנה, תסתכלי עליי. את רואה את המגרש שיש לי מעל המצח? קוראים לזה קרחת. טוב, צודק, זה נבטים. הלוואי והייתה לי בלורית של נבטים. אם לא הייתם מפסיקים את הניסוי שלי, אולי היה צומח לך קצת שיער. אוי, תעשה לי טובה, דובי. אני לא מאמין בשטויות האלה שמבטיחות להפוך אותך לבחור צעיר מרמה בלונדינית. המשחה שלי לא מבטיחה. המשחה שלי מצמיחה. אוי, שנו, באמת אתה מאמין בזה? אני לא צריך להאמין, אני יודע. אהה. מה אתה אומר? שניתן לו להשתעשע קצת עם הניסויים שלו? לך תדע, אולי יצא מזה משהו. או שלא. אוקיי, דובי, אתה יודע מה? לך לחדר שלך ואל תצא משם עד שאין משחה מוכנה. לא רוצה. מה זה לא רוצה? סליחה, כבר מרד הנעורים, עוד לא הגיע הזמן. חודשים אני עובד על המשחה הזאת. כמעט הגעתי לנוסחה הנכונה ובום, את זורקת לי את זה לפח. סליחה, אתה צועק עלי עם הדבר אחד. דבר שני, היה פה ריח נוראי, זו הייתה תגובה אינסטינקטיבית. ואת יודע כמה אמא שלך רגישה לריחות? יודעת מה? רוצה משחה שמצמיחה שיער? כן. תכיני בעצמך. אברום, אני קצת דואגת. הילד מתחיל לפתח דעות משל עצמו. מה הבעיה? שושנה, אבל באמת היית צריכה לזרוק לו את כל החומרים, באמת. אל תדאג, עד מחר המשחה אצלנו ביד. תאכל. שאלה טעים. בקיצר, הנמר והנחש נחים ליד העץ. נו. פתאום בא הפיל אומר להם, איזה כיף שכולנו כאן וכולנו מתחילים באות נון. אז הנמר אומר לו, מה נון? נמר מתחיל בנון, נחש מתחיל בנון. אבל פיל מתחיל בפה. אז אומר לו הפיל, נכון, אבל קוראים לי נחום. שלום, יורם. שלום, קוף. שושנה, תמר לא בבית. אני יודעת שתמר לא פה, אני באתי לשוחח איתכם על משהו מאוד מאוד חשוב שיכול לשנות את העולם. אתם מקשיבים לי? אוקיי. יש משהו שיכול לגרום לאנשים אומללים להיות מאושרים. אני מדברת לכם, אז תפסיקו לשחק, באמת. אתם יודעים שדובי שלי הוא מדען, נכון? ושיש לו המון המצאות מדהימות בראש? כן, כמו המשקה שהוא המציא, שאמור להפוך אותי לרועה ובלתי נראה. נו, ומה קרה? הוא הפוך אותי לגמבה, נהייתי אדום, תראו אותי מקילומטר. כן, אבל הפעם הוא המציא המצאה חשובה באמת. דובי המציא משחה שמצמיחה שיער. מי רוצה להצמיח שיער? ראית איך אני נראה? אני מת להוריד את כל הכתום הזה. זו המצאה לא לקופים, זה לבני אדם. אתם קולטים מה זה יכול לעשות? מיליוני אנשים קרחים משוועים ולו לשערה אחת שתצמח על ראשם הצחיח. באמת יש לו כמו אחלה המצאה. רק חבל שהיא לא תקרה, כי דובי החליט שהוא לא עושה את המשחה הזאת. ופה אתם נכנסים לתמונה, אתם צריכים לבוא אליו ולהגיד לו, דובי, דובי, תכין את המשחה. דובי, זה חשוב, תעשה את זה. למה אבל? מה למה? כי זו חובתו האנושית. הוא חייב לעשות את זה. אתם יודעים מה זה יעשה למיליוני אנשים קרחים? זה יכניס כל כך הרבה שמחה לחיים שלהם. והרבה כסף הכיס שלך, אה, שושנה? היי, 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 מה אתה חושב שאני עושה את זה בגלל כסף? כן. בסדר, מה רע בזה?
טוב, אני אגיד לך מה נעשה. אני וקופיקו נלך לדובי ונשכנע אותו, וגם נעזור לו להכין את המשחה. יפה. אבל, אני חושב שמגיע לנו קצת אחוזים מהרווחים. ידעתי שזה יגיע לזה. 2%. 50%. 3%. 35%. 5% סגרנו. סגרנו. מה סגרנו? יפה, תענוג לעשות איתכם עסקים שלכם. מה סגרנו? שנייה שושנה. קופיקו, מה סגרנו 5%? הייתי איתה 35. מה אכפת לך? שהיא תיקח את האחוזים, אנחנו ניקח את הכסף. תחשוב, יורם, תחשוב, יורם. נו, מה? נו, דבר. נו. אוקיי? יש לנו את כל החומרים. יש! חברים, זהו רגע היסטורי. אנשי האקדמיה למדעים בעין גנים. הגענו לנוסחה הניסיונית מספר 2. נו, היא עובדת? לא יודע, נראה לי שכן. טוב, אני אקח את זה איתי. לא. תקשיב, אני לא רוצה שעכשיו זה יתחיל להסתובב בכל מיני מקומות. זה עוד לא הנוסחה הסופית. אני כבר אחביא את זה מתישהו, טוב? טוב. ביי, דובי. ביי. אמא שלו, תשאל אותו. אני לא שואל אותו, תשאל אותו, תשאל אותו, תשאל אותו, תשאל אותו. דובי. דובי, היית היום במעבדה, נכון? איך היה? יש משחה מוכנה? כן, יש. יש משחה מוכנה, אני לא מאמינה, איזה יופי! יש לנו מחר פגישה עם מנכ"ל שמפולינה, ואנחנו הולכים להביא אותה, ואנחנו הולכים לקרוא לה על קרחת. מה? דובי, אני הצעתי את השם צמח לו זלזל, אבל אמא שלך פסלה את זה על הסף. גרוע. אמא, אני רק בניסוי השני, חסרים לי לפחות עוד 10 ניסויים בשביל להגיע למוצר סופי. אני לא צריכה מוצר סופי, טוב לי מוצר התחלתי. אני מדען, ומדען הולך עם האמת שלו עד הסוף. יואו, איך הוא מתיש אותי, וואו. איפה המשחה, דובי? בחדר שלך הכבאת אותנו? תביא. במקרר? איפה? במייבש? איפה? אוקיי, אמא, לי יש פגישת עסקים עם השותפים שלי, אז אני הולך. מה? דובי, לאן אתה הולך עכשיו? הילד למד לעמוד על שלו. שלא תלמד ממנו אתה, אוקיי? שושנה, אולי כדאי שתתני לו לסיים עם הניסויים? אולי כדאי שתסיים את התפוח שלך. אין בעיה, הוא עושה לי חפש את המטמון, אני אמצא את המטמון מהר מאוד. מה, אני ילדתי אותו, אני יודעת בדיוק איך הוא חושב. מכפיל לי דברים, שטויות. מה הוא חושב, שאני לא מכירה אותו? גם כן. המוח הסתני שלו שם את זה, להזזל איתו גם כנו. שושנה, זה קרה, שושנה, זה קרה את החדשות שלנו. פינתי חצוף קטן, הוא חושב שהוא גם כן. שושנה, אולי הגיע הזמן להשלים עם העובדה שאת פשוט לא יכולה עליו. גדל לי פה נחש, נחש שחותר תחתיי, ואני ש... אוי, אוי, בוא נשים את המשחה במקום הכי לא צפוי. מי ימצא את זה? אני אולי? הוא שכח עם מי יש לו עסק. מצא? אוי, איזה דבר, תראה, טי, טו. זה משהו. עכשיו מה שאני צריכה זה קרחת. קרחת חמודה, ולשים את זה ככה על הראש ולראות אם זה עובד. איפה אני מוצאת קרחת? קרחת, אני צריכה קרחת. Vos tranvergent tous les deux tranc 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 tranc
עכשיו ניתן לחומר לעבוד, ובעוד שעה נוציא ונראה מה יצא. אתה כזה חמדמד. אתה כזה חמדמד. כבר חוזרת. נו, קדימה, תן לו ביטה. נו, אורי איתך. שמישהו יעביר את הצ'יפס. בתור עוזר מדען ראשון, אני מבקש מעוזר מדען שני להעביר למדען הראשי צ'יפס. תופיקו, אני עוזר מדען ראשון, אתה עוזר מדען שני. לא היה ולא נברא, אני עוזר מדען ראשון. אם לא, אני פורש עם החרוזים שלי. איך אני איתך? אחוזים, קופיקו. דובי, מי עוזר מדען ראשון? מי שיביא לי את הצ'יפס ראשון. דו, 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 תן לי. עזב את זה, עזב את זה, קופיקו. מעניין. לא מעניין! שושנה! תראי מה צמח לי על הראש בגלל המשחה! אני לא מאמין שהיא מצאה את זה. דובי לא, דובי לא, עזוב, עזוב, אל תדאג. אני הולך לבדוק מה קורה שם. ותשאירו לי צ'יפס. אני נראה כמו ליצן! חמוד שלי. מה ליצן? המשחה עובדת, היא פשוט עובדת! חמוד שלי. שושנה, אני לא מאמין שאת גונבת מילדים. סליחה, עם כל הכבוד, ואין לי טיפת כבוד, כן? אני לא גנבתי, אני קניתי, ואל תשכח שאני אמא של דובי, אז כל מה ששייך לי דובי שייך לי. מה קרה לך, אבוב? אתה נראה כאילו ברחת מאיזה כלום בצפה. שושנה, מה קרה לי? מה זה מה קרה לך? כלום לא קרה לך, פשוט שמח לך שיער, זה מקסים, המשחה עובדת. איזה עובדת? את קוראת לזה עובדת? תצחק כמה שאתה רוצה, חמוד שלי, אבל מחר, כשהמנכ״ל של שמפולינה יראה את זה, הוא יחתים אותי על חוזה של מיליונים. תקשיבי לי טוב, שושנה, גם אני ויורם שותפים בעסק הזה. אתה באמת האמנת לכל מה שהבטחתי? אני לא מאמין, שושנה, גנבת וגם ירש. חמוד שלי, עוד מילה אחת. אני דואגת שמישהו מצער בעלי חיים יבוא לפה, ייקח אותך. אז אם אתה לא רוצה לבלות כל הלילה בתוך כלוב, כדאי לך לעוף מפה. שושנה, זה לא נגמר. אני אומר לך, תקלי עליי, זה לא נגמר. כמה רעש. נראה לך מה זה. נו, חמוד שלי, ליצן קטן שלי, כמה אתה יפה. תראה איך צמח, תראה איך זה ממשיך לצמוח. זה ממשיך לצמוח. לא, לא, אני לא מאמין, אני בשוק. גמרתם לי את כל הצ'יפס. עזב את הצ'יפס עכשיו, קופיקו, מה גילית? היא באמת מרחה את המשחה לראש של אבא שלך. מה? יואה, לא מאמין שניסה את המשחה הזאת. רגע, רגע, מה זה עשה לברום? נו, זה עובד? הוא נראה כמו טוקי בשלכת. יואה, ידעתי שאני צריך עוד לעבוד על הנוסחה הזאת. מאוחר מדי. היא אמרה לי שהיא הולכת להיפגש עם מנכ״ל שמפולינה, ואם הוא יראה שהמשחה עובדת, הוא יקנה אותה ממנה, ואנחנו לא נקבל לא אחוז ולא חרוז, ברור? יואה, אני לא מאמין שהיא עושה לי את זה עוד פעם, יואה. אל תדאג, דובי. בואי נה, תקשיב לי טוב. אני לא אתן את זה לקרות בשום אופן, הבנת? בשום אופן. מה, על מה הראש הקופי שלך כבר חשב, קופיקו? מנכ״ל שמפולינה יגיע, ותחכה לו ההפתעה, אנחנו נראה לו מאיפה השערה צומחת. תגיד כמה זמן ניקח לך להכין בקבוק של על קרחת הזה? שעתיים. מחפש את שושנה ואברהם תפוחי. ברוך הבא, אלה שושנה ואברהם תפוחי. מה זה? מה?
זה שום דבר, זה תופעת לוואי, זה קורה לפעמים, זה יורד בכביסה. בטח, עכשיו אתה יכול לראות מה המשחה עושה. במקום להצמיח שיער, היא מצמיחה נוצות. אוי, שטויות, זה יורד בקלות, אם היא תראה, זה לא, זה לא דבר שנשאר. יופי, שושנה, תמשיכו למרות אחד לשני נוצות. בפעם הבאה תחשבי טוב טוב לפני שאת גונבת מילדים. בהצלחה, טרמפולינה. בשביל זה התרחתם אותי? אנחנו חברת מוצרי טיפוח לבני אדם. לא לתרנגולות. אנחנו לא תרנגולות, אנחנו בני אדם, תוציא את זה ממני. איי, לא נחצת. ערוץ ג'וניור, לגדול כמו פעם.